ברור. אם יש אפקטים כמו בננות. לא, אבל יש תוכנה לזה. כמו בננות? זה היה כדאי. בננה יש אפקטים לה. ברור. לא, פה אין אפקטים במכשיר. עכשיו, אחרי שצילמנו, ואני מפעיל את הסרט, אני יכול לערוך אותו. אוקיי? בואו נראה את זה רגע אחד, איפה האייפון שלי? מישהו? לא מקבל את המכשיר הגדול ביותר, איתן אפשר. מה זה? תראו, חבר'ה, תסתכלו. יש לנו רק שני מכשירים פה, אז אני רוצה רגע שנתרכז.